היי, אני יודעת שהמצב הנוכחי גורם להמון פחדים והמון חששות. רוצה לשתף אתכם שיש לי שיטה שאני עושה אותה דרך הזום או דרך הטלפון. שיטה שנקראת פיל, למדתי אותה ברפואה אינטגרטיבית מאחדת, שיטתו של דוקטור נאדר בוטו. היא עזרה להמון אנשים והיא עוזרת לנקות ולשחרר פחדים וחרדות שצפים בעת ובעונה זו בגלל כל מה שאנחנו עוברים כבר שבוע שלם. הטילים, האזעקות, החששות, מה יקרה למשפחה שלנו, מה יקרה לנו, מה יקרה אם טיל יפגע בנו, מה יקרה אם זה ימשיך הרבה זמן, מה יקרה אם לא נלך לעבודה, הילדים כבר משגעים אותי, זה מציף, זה גורם להמון בלבלה. רבע שעה, גג 20 דקות בטלפון או בזום, אני עוזרת לכם לשחרר את כל מה שזה מציף. חבל שתישארו בתוך הלך הרוח הלא נעים הזה, המפחיד הזה. הוא רק צובר עוד ועוד אנרגיה מחלישה. חבל, באמת חבל. בואו תעזרו לעצמכם, צרו איתי קשר, הטלפון שלי יהיה בתגובה הראשונה. ברבע שעה עד 20 דקות, זום או טלפון, ואני כאן לרשותכם. אני רוצה לעזור לכם. אלה טיפולים קצרים ומאוד מאוד יעילים. תתקשרו אליי, אני מחכה לכם. חשוב לי שיהיה לכם טוב. להתראות.